וידבר אדוני למשה לאמור צו את אהרון ואת בניו לאמור זו תורת העולה היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר ואש המזבח תוקד בו ולבש הכהן מידו בת מכנסי בדי לבש על בשרו והרים את הדשן וכו'. אז הפרשה הזאת פרשת צו והיא תימה גדולה הדרך של הפתיחה שלה. וידבר אדוני למשה לאמור צו את אהרון, אז למה שאתה לא צו את אהרון? איזה דבר זה? קדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו, לך תגיד לאהרון, אבל אהרון כהן בעצמו היה, ואהרון נביא בעצמו היה. הרי ככה למדנו בגמרא במסכת מגילה י' א', למה כתוב הוא משה ואהרון, הם המדברים על פרעה, הוא אהרון ומשה. והגמרא שואלת, פעם כתוב משה ואהרון, פעם כתוב אהרון ומשה, ללמדך ששקולים היו. זה היה כהן ונביא, ואף אחיו היה כהן ונביא. משה רבנו היה כהן ששימש בשמונת ימי המילואים, וגם היה נביא שהשכינה מדברת מגרונו בכל שעה ושעה, לכן משה עבדי בכל בית הנה אמן ופעל פעדה ברבו, מראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. אז סוף סוף אהרון גם כן, שתי הדברים היה, הוא היה כהן גדול, אחר כך זכה גם לנבואה שהתעלה והזדקך, וידבר אדוני אל אהרון לאמור, אתה ובנך אל תבואו, יין ושחר אל תשת, בבואכם אל אוהל וכו' וכו'. נו אז מה? אז גם אהרון היה נביא וכהן, וגם משה היה. אז מה פתאום הקדוש ברוך הוא מדבר עם משה? אתה רוצה להגיד משהו לאהרון? תדבר ישירות לאהרון. וידבר אדוני אל משה לאמור, מה הוא אומר לו? צב את אהרון ואת בניו, למה שלא אתה תגיד לו? צב את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח, אתה תגיד לו. אז יש בזה כמה תירוצים. התירוץ הראשון, שסוף סוף הקדוש ברוך הוא רצה לתת שכר למשה רבנו על הדיבור. יש עניין שהרבה אנשים השתתפו במצווה. הגמרא לומדת מסכת מכות, מכאן שנותנים לעוברי עבירה, נטפל לעובר עבירה, נותנים לו עונש כמו לעובר עבירה עצמו. וקל וחומר מידה טובה פי 500, נותנים שכר לנתפלה עושה מצווה כמו לעושה מצווה עצמם. תראו אצל האשכנזים, אצל הספרדים זה פחות מצוי המנהג, אבל אצל האשכנזים כשמביאים תינוק, איך שמביאים את התינוק, אז בא האשכנזי שם הראשי וצועק וואטר, ואז נכנס איזה קוואטר אחד, ומעבירים את התינוק מאחד לשני, ככה מעבירים מאחד לשני. בשביל מה עושים את זה? למה? שכולם יהיה להם חלק במצווה. ובפרט אם זה בימי השובבים, ברית מילה, יש בזה עניין של כפרה, אפילו אם הוא לא קיבל את התינוק, אז הוא מרים את הכיסא ושם אותו בבימה. כל מה שהוא עושה לכפרה בעניין הברית, יש בזה מעלה גדולה. היו צדיקים וחסידים שהיה להם גמח של כיסא של אליהו הנביא. גמח של מוהל. הוא היה מוהל, הוא היה עושה בגמח. לא כמו היום, אתה מזמין איזה מועל, אומר לך, אם אתה לא מכין לי צ'ק 1,000 שקל, אני לא מגיע. מה זה? אתה צריך לקבל שכר תרחה. זה כן, לפי ההלכה, חייב לתת לו משהו על החשבון. אי אפשר חינם. מה זה? אצל אשכנזים אתם לא תראו דבר כזה בחיים, רק אצל הספרדים. אתה מוכר חמץ, הוא מבקש ממך, תביא לי 5 שקל. מה 5 שקל? אני אלך למוסיוף, אני כותב את השם שלי חינם. מה 5 שקל? אתה בא... אתה בא לזה, מראה לו את התומעה של האישה, הוא אומר, תאור תמה, תוציא, תן לו משהו. נכון, אתה לא חייב, אבל תוציא, אצל אשכנזים בחיים אין דבר כזה לא להוציא לתת משהו. לא ביקשו ממך 100 דולר, אבל 20 שקל, תביא בשביל הטעם הטוב. כל דבר אתה חייב, אל תרצה שום דבר בחינם. כל מה שבחינם כותב הזוהר תרומה קכ"ח, סתרא אחרא יושבת עליו. נא... הקדוש ברוך הוא, רק תורה שאתה מלמד, מותר לך ללמד בחינם וליטול שכר בטלה. כמה זמן הזמן הזה? עד שהכנתי, עד שבאתי, עד שהלכתי. יש מקומות אפילו שכר בטלה לא נותנים. לא משנה. בכל מקרה, מה שיצא, שזה העניין שאדם מותר לו רק שכר בטלה. יש גמח שהוא גמח של, מועל. אם יש עכשיו מועל, הוא רוצה לעשות את זה שיצא לו, יהיה לו זכות. עכשיו, אותו דבר כאן. מעבירים את התינוק מאחד לשני, כדי שסוף סוף יהיה מעלה גדולה לכל אלה שנתפלים למצווה. זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. משה, לך תאמר לאהרון. אבל אהרון אביא, אתה תאמר לאהרון. למה צריך את משה? שגם משה יהיה חלק מהמצווה. דבר אחר, יש מי שאומר, וזו תשובה אחרת, יש מי שאומר שבכלל לא דיברו עם אהרון. זה דחוק בעיניי. ככה התייעצתי היום עם איזה תלמיד חכם, אמר לי שלא דיברו עם אהרון, דיברו רק עם משה.
איי, אבל כתוב, וידבר השם אל אהרון. כתוב מפורש. הוא אומר, תסתכל ברשי, והסתכלתי ברשי, ומה שמע? רשי שם לא אומר את זה, אבל אבן עזרא כותב את זה. וידבר אדוני אל אהרון לאמור, אבן עזרא שם במקום כותב, יש אומרים דיבר לאהרון, יש אומרים דיבר לאהרון על ידי משה. זאת אומרת שלא דיברו עם אהרון אף פעם, אלא על ידי משה. אבל איך? למדנו בגמרא שבגלל שאהרון שתק, איפה שתק? שלקחו לו את הילדים שלו בפרשת החרמות. אז הלכו הילדים שלו. ומה אהרון? וידום אהרון. על זה ששתק קיבל שכר שדיבר איתו השם. אז הנה דיבר איתו השם. איך אתה אומר שדיבר עם משה ואמר? לא, השכר שנתנו לו כבוד שכתוב וידבר אדוני אל אהרון לאמור. אבל לא דיבר עם אהרון. דיבר עם משה, לך תגיד לאהרון. מה השכר? שכתוב בתורה וידבר השם עם אהרון. זה השכר. התייחד איתו הדיבור, לא שבאמת דיבר איתו. תפתחו את רשי הראשון בפרשת ויקרא. זאת אומרת, הרשי על הפסוק הראשון, לא הרשי הראשון. רשי על הפסוק הראשון כותב ככה. בין פרשה בין עניין לעניין, אליו למעט את אהרון. ויקרא אל משה וידבר אליו, וידבר אדוני אליו, למעט את אהרון. זאת אומרת שאנחנו לא מוצאים שהקדוש ברוך הוא מדבר עם אהרון לבד. אז אולי גם כאן, וידבר השם אל משה, למה הוא לא הלך אל אהרון לבד? כי לא דיברו עם אהרון, דיברו עם משה. זה הטעם. טוב. כן, נו, אז אנחנו לא לומדים פסוקים, אנחנו קראים, לומדים בלי מפרשים. אז אני פתחתי לכם את האבן עזרא שם לפני השיעור. והאבן עזרא כותב שם מפורש, שככה זה. הוא אומר שזה הטעם שסוף סוף כתוב שם, זה רק לתת שכר לאהרון שכתוב וידבר השם אל אהרון, אבל לא באמת שאהרון היה שם. שקולים במדרגה הרוחנית שלהם, שתיהם היו קדושים במעלה, אבל... שקול, אבל לא שקול באותה דבר, אז יכול להיות שבאהרון היו דברים שלא היה במשה. אז ככה צריך לתאר את זה, ככה צריך לתרץ את זה. הרי כבר הזכרתי את הגמרא בתענית חפי, שהגמרא מספרת שם על רבי עקיבא, שרבי עקיבא, זה גם זוהר, זוהר שמו דף תתוו, שהזוהר מספר שם על רבי עזר שירד לפני התיבה וזעק וצעק לפני הקדוש ברוך הוא, ועשה תעניות וסיגופים שירד גשם ולא בגשם. רק ירד רבי עקיבא לפני התיבה, אמר אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אומרת הגמרא, אתה מיטרה. ירד גשם. התחילו המרננים, אומרים תראה, זה עשה טק גזר, ירד גשם. הוא הרבי הגדול שלנו, כמה תעניות וסיגופים וצעקות ובחיות. אומרת הגמרא, יצאה בת קול ואמרה, לא שזה גדול מזה, אלא זה רבי עקיבא מעביר על מידותיו, ורבי אליעזר קפדן לא מעביר על מידותיו. ולכן נענה רבי עקיבא. לפי זה, אז הם לא שקולים. זה מעביר על מידותיו וזה לא מעביר על מידותיו. איך שקולים? איך הבת קול אומרת, לא שזה גדול מזה. כן, זה גדול מזה. זה מעביר וזה לא מעביר. אלא חייב להגיד שברבי אליעזר היה מעלות שלא היה ברבי עקיבא. מה חייב שיהיה להם את אותה מעלות? באופן הכללי הם שקולים. אבל זה יש לו בסל שלו, את המעביר על מידותיו, אז יש בזה תועלת להעביר על המידה של מידת הדין. לפי הזוהר בכלל זה לא הפשט. הזוהר כותב, זה מעביר על מידותיו של הקדוש ברוך הוא, וזה לא מעביר על מידותיו. רבי אליעזר כשירד לפני התיבה, זה כמו גרזן עם עץ. טק, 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 העץ לא נופל. טק, טק, התעייף, עשה את כל העבודה. בא רבי עקיבא, נתן טק אחד נפל הגזע. ככה היה בדיוק הסיפור איתם. הראשון עשה את כל העבודה, לא העביר על מידותיו. הוא עוד לא הספיק להעביר על מידותיו של הקדוש ברוך הוא. בא השני, אמר תפילה אחת, העביר על מידותיו של הקדוש ברוך הוא. זה הפשט. זה יפה מאוד מה שכותב שם הזוהר. ולפי זה צריך תמיד לא לרנן. זה הטעם למה כתוב וידבר השם אל משה לאמור. מי לנו יותר גדול מאשר היו חכמים פה בירושלים? היה רב ירושע שרעבני עליו השלום. הוא היה ישיש. הגיע כאן לשכונת הבוחרים.
הוא היה מארח אצלו בבית את הרב כדורי. הרב כדורי כשעלה מבגדד היה צעיר, גם הרב יהושע שרבני כשעלה מבגדד, סיפרתי לכם עליו שבוע שעבר, היה צעיר לימים, עלה בגיל 24. לא היה לו מה לאכול, לא היה לו מה לשתות. גם שהרב בן ישחי שלח לרב שרוד דווקה כהן שישגיח עליו, הוא מהענבה לא רצה. שאנשים מחכים מתי שהרב יבקש. זה לא יפה. מסכן, הוא לא היה לו מה לאכול. לא היה לו מה לשתות. והרב יהושע שרבני לא ביקש אף פעם מאף אחד. ובאמת לא היה לו מה לאכול. עד שנראה אליו אליהו הנביא ואמר לו, לך מאחורי סמטה כך וכך, תמצא מטבע זהב מתחת לשטיח. הלך שמה, מצא מטבע זהב. המשיך ללכת עוד קצת, מצא עוד שתי מטבעות. המשיך עוד קצת עד שנהיה לו קצת כסף, הלך קנה אוכל לילדים שלו לחג. מסכן, היום המצב בירושלים מטה מטה. היה בצורת, והיה היה, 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 היה מאוד קשה פה, מאוד קשה. רב יהושע שרבני, כשבא הרב כדורי מבגדד, הוא הרח אותו אצלו. והרב כדורי קיבל על עצמו לו לאכול בשר רק ביום פורים וערב יום הכיפורים. חוץ מזה לא היה נוגע בבשר. אז הרבנית שרבני הייתה מכינה לרב כדורי חמין פרווה. ככה הייתה מכינה לו, אז מה שמים בחמין פרווה? אז כמובן בלי שועית לא יצא ידי חובה. אמרתי לכם אלף פעם, גברה בירושלמי שואלת למה שמה שועית? משום שמשעשעת את הקיבה. אחרי זה וישמע אחריי כל רעש גדול. אז יש שווית וחומוס ושמה לו שמה אני יודע מה גם בטטה וזה, עשתה לו ככה, לא שמים דגים, עשתה לו קוגל, כן, לא חושב, אני חושב שזה לאו דאורייתא בשביל ספרדי לאכול את הדבר הזה, לא, אי אפשר לאכול את זה, קוגל וגם גפילטה פיש, שאין לזה לא טעם ולא צבע. אז זהו, לא, זה לא בריא, בכלל לא בריא, זה מלא בשמן, אל תיגעו בזה, שמן מכונות, הקוגל הזה עם המקרונים, זה שומר נפשו ירחק, מלא שמן מכונות, תבדקו איך עושים את זה, אתם לא תאמינו את זה, זה טעים, כי זה רותח עם המלפפון חמוץ, מעין עולם הבא, אומר לי איזה אחד, חסידיש, מעין עולם הבא, ברוך השם הרבה עולם הבא יש לו, מעין עולם הבא, מה זה? שאלו פעם את אחד האחרונים, מה זה עולם הבא? אמר להם, עולם הבא זה סטנדר, קוסטי וספר קצות החושן. זה עולם הבא. אז כל אחד והקצות החושן שלו. יש אחד עץ חיים, זה הקצות החושן שלו. כל אחד. אני אומר, מי שרוצה להרגיש קצת מעין עולם הבא, לשבת עם קצות החושן זה קשה מאוד. רק אחרי שעמלת עליו שנים, ואתה כבר מכיר את המחשבה שלו, אז אתה יושב עליו, מעין עולם הבא. אבל לפני זה, אתה פותח זה סינית, אתה לא מבין כלום. הוא מאוד מאוד קשה קצת החושן, הוא מחדד את השכל מאוד. בהתחלה הוא כתב את כל החידושים שלו על ניירות של מרגרינה ברוסיה, והיה לו כסה דיו אחת, כל פעם שהייתה קופה את הכסה דיו, והיה לו חידוש על חושן משפט, על שולחן ארוך, היה מקרב את הכסה דיו ללב, מפשיר אותו וכותב את החידושים שלו. ככה היה רבי יהודה לייב. איך זכה? זה אחד הספרים הכי חשובים בקצות החושן. הכי חשובים. איך זכה? מסירות נפש. אחרי זה כשהוא גמר את כל הניירות מרגרינה שלו, היה הולך להפכים, מייבש את הניירות, כדי שהקולמוס יתפוס את הנייר. מייבש אותם על האש, קרב אותם לאש עד שהם נעשו כבר יבשות, כי אם לא, הניירות של המרגרינה משומניות, לא יתפוס. ככה עד שנהיה לו ככה. הלך הביא את זה לרב הראשי שם ברוסיה, הרב ראה ניירות מרגרינה, זרק את הספר לפח. אז אחר כך בא, ראתה את זה, המזכירה, הרימה את זה, שמה לו את זה, המזכיר שלו, היה לו מזכיר, הרים את זה, שם את זה, ואז אמר לו, מה זה? אמר לו, איזה חי יהודי, אני אחד הביא. התחיל הרב לקרוא, רק אמר, זה גדול הדור, הוא ראוי להיות הרב. עד היום זכינו לספר קצות החושן, אבל כדי ליהנות מקצות החושן טוב, אתה צריך הרבה שנים של עמל על הספר הזה, עד שאתה מבין באמת מה הוא רוצה. אני אומר, מי שרוצה להרגיש מעין עולם הבא, יקום. לא, זה גם קשה, עץ חיים, ספר מאוד מאוד קשה. אז אני אגיד לך משהו יותר קל, בשביל שתרגיש מעין עולם הבא. אתה רוצה משהו מעין עולם הבא, משה? אז בוא תשמע. תלך, תקום ביום שבת בבוקר, בשתיים, שתיים בבוקר, בסדר? בשבילך זה לא בעיה, גם ככה אתה קם לשירת הבקשות פה. שתיים בבוקר, תקום, תעשה ברכות השחר, ברכות התורה, נטילת ידיים עם ברכה. שב עכשיו תלמד בעיון עד עלות השחר. אחרי עלות השחר, לך למקווה ותטבול במקווה. עכשיו, אני לא מבין על מה אנשים סומכים לטבול במקווה חם בשבת, לא מצאתי עד היום יותר לזה. יש מי שאומר פלפול בשביל טבילה אחת ולצאת מותר. אבל מקווה חם בשבת, איפה זה כתוב שזה מותר?
מי יתיר את הדבר הזה? גזירת הבלנים. זה שאתם רואים חסידים ואנשי מעשה הולכים טובלים במקווה חם? שיראו לי איפה כתוב שמותר. מי יתיר את זה? אתה צריך מקווה קר לטבול. יש מי שאומר שטבילה אחת טק ולצאת, אולי אפשר להקל בפרט במקום שאין מקווה קר, מלא. אבל אם יש מקווה קר, ודאי מקווה קר. בכל מקרה, תטבול במקווה, אחרי שתטבול, צא. לך תתפלל תפילה בנץ. נץ קידוש, דגים חריפים, לא סתם תביא לנו קוגל. דגים חריפים, תעשה ככה זה, תכין לך כוס נס קפה, שב תלמד עוד שעה זוהר, בגרסה. אחר כך כנס למיטה לישון. ההרגשה לפני ההירדמות, לפני שאתה נרדם, ההרגשה הזאת, זה מעין עולם הבא. עכשיו תנסה את זה, תנסו אותי, תעשו את זה. ההרגשה הדוגית הזאת שאתה כמעט נרדם ואתה ער, ההתעלות הזאת שקיבלת, זה מעין עולם הבא. אז זה הרבה יותר קל מאשר לשבת עם קצות החושן ולנסות לפצח אותו. אבל בכל מקרה, כל אחד והעולם הבא שלו. על כל פנים, הרב עזרא שרבני, הרב ירושע שרבני היה מכין לרב כדורי, היה עושה לו חמין פרווה. והרב, יום אחד, הרב נעים אליהו, היה אח של הרב מרדכי אליהו. אלה היו גדולי ישראל, פה בדור הזה, בדור לפני, כולנו ראינו אותם, היו גדולי עולם. אבא שלהם היה עמוד הקבלה לאותו הדור, רבי סלמן אליהו. יש לו ספר על עץ חיים מבעיל על הרעיון, מי שקורא את הספר, ספר שלו על עץ חיים. הוא לא הספיק לכתוב שם לספר, הילדים שלו, רב מרדכי אליהו, קרא לספר כרם שלמה. סלמן זה שלמה. אז קרא לספר כרם שלמה. כל הספר הזה על החמישים שערים של המערכו עץ חיים. 50 שערים. פעם נכנסו לבית של הרב סלמן אליהו גנבים, ראו את הספר הזה, חשבו זה תהילים, חשבו סתם, אולי יקראו והתחפר להם על זה שנכנסו לבית לגנוב. ראו את הספר הזה, שתי שליש מהספר גנבו. נשאר לנו רק על ה-20 שערים הראשונים של העץ חיים. מהשער, השער כף א' של עץ חיים עד שער נון, עד היום אין לנו את הפירוש הזה. והוא כתב את זה, אבל הגנבים לקחו את זה, והיה לו רק עותק אחד בכתב יד. לא נמצא. בא הרב מרדכי אליהו, לקח את הספר הזה, קרא לספר כרם שלמה על שם אבא שלו. הוא כותב בהקדמה שהרב בן איש חי אמר שנשמה כמו הנשמה של רבי סלמן אליהו לא באה לעולם. נשמה, וזה לא הפוליטיקאי שנותן מחמאות על ימין ועל שמאל כמו מה שיש היום, זה הבן איש חי, אמר שנשמה כזאת לא באה לעולם. היה גאון גדול לרב סלמן אליהו. מי שיראה תמונה שלו, איזה ענווה, איזה ענווה ועוצמה באותו מקום. משהו מבעיל. עכשיו, כשהרב מרדכי אליהו לקח את הכתבים, בא אליו הרב נעים אליהו, אח שלו, אמר לו, למה אנחנו לא מוציאים את הספרים של אבא? המקובלים רוצים לראות מה שאבא כתב. אמר לו, איך אנחנו נבין? חסר מלא דברים, והשנייר מחוק, ולפעמים הדיו, ככה, הקולמוס לא כתב, ומהזמן, פחדו אפילו לפתוח את הגיליונות, שלא ידבק מה שכתוב למטה, למעלה, לא ידעו מה לעשות. בתחילו ורחימו, התחילו לפתוח את כל הגיליונות, עד שחלק מהגיליונות פשוט או היה מחוק, או כתוצאה מהפתיחה של הדפים הישנים, נמחק החלק של הדף, נדבק לחלק העליון ונקרא. לא ידעו מה לעשות. אמר לו, איך, מה נעשה? אמר לו, כשנכתוב את הספר, נכתוב כאן נמחק, מה נעשה? אמר לו, מה, אנחנו מוציאים דבר שלא מתוקן תחת ידינו? אז אמר לו, הרב מרדכי אליהו, אז מה אתה רוצה שנעשה, רבי נעים? מה נעשה? אמר לו, בוא נלך לחכם סלמן. סלמן מוצפי, אבא של הרב בן ציון. הוא ודאי ידע את מה היה צריך להיות כתוב שמה. למה הרב אפרים כהן, שהיה גדול המקובלים של ירושלים, הרב אפרים כהן, הרב ירושע שרבני והרב סלמן אליהו, שלושתם למדו בשושנים לדוד. עד היום אתה נכנס לשושנים לדוד, תמיד אתה מרגיש איזה אהרה שמה. למה צדיק שעבד, רושם משאיר באותו מקום. לאלה שלושה הגדולים האלה למדו ביחד. אז בוא נלך לרב סלמן מוצפי. הוא ודאי יודע. הלכו לרב סלמן, והרב סלמן היה ענוותן גדול, מעניין, ענב גדול. והוא היה ישב שם, ראה אותם, רבי מרדכי אליהו ורבי נעים אליהו, נכנסו אצלו במשרד. לא היה לו משרד, היה לו בית כנסת, היה לומד. אמר להם, מה שלומכם? הם חבד תלמידי חכמים כבוד עצום. מה שלומכם? מה שקסאו ידה? אשלונק? הרק עם כולם.
כולם היו עיראקים. זה סתם נקראת שכונת הבוחרים, זה שכונת העיראקים. כולם עלו מבגדד, מה כל החכמים פה זה או בגדד או ארם צובה. ערב צדקה, ערב דווק, כולם זה ארם צובה, חלב ועיראק, בגדד, כולם עלו. זה אחרי זה הבוחרים, רבי שלמה מוסיוף בא לפה, בוחרים היו תמיד עשירים. היו רוצים לקנות בית, כמה שיניים עוקרים קונים בית. תמיד עשירים, שיהיו בריאים. היום היורצייט של הרב שלמה מוסיוף, הנה, זהו בגן עדן ילמד עלינו זכות. אז הוא, רב ססון, בעל השמן, ססון, ילמד עלינו זכות. אז הוא, הרב שלמה מוסיוף, הגיע כאן למוסיוף, בהתחלה לא היה את א', זה לא מזמן בנו את זה, כמה, 30, 40 שנה, זה לא מזמן. היה, לא היה את הגדול החדש. עד היום, תראו, מנחה בחדש, איזה חדש כבר, 40 שנה, כמה תקרא לו חדש. זה היה את בית כנסת א', אמר לי, הגבאי הזקן שלהם, רבי משה, לא זה. רבי משה השני, אמר לי שהיה רק את א', הקטן, היו מתפללים שם, אחר כך בנו את הבית כנסת הזה הגדול, בהתחלה זה היה מיועד להיות שתי בתי כנסת, אתם רואים יש פה שתי ארונות, ובמקורי אתם רואים יש פה ברזלים, זה היה צריך לסגור את הבית כנסת ככה, ולעשות פה שתי בתי כנסת, אבל אז אמרו מה נעשה שתי בתי כנסת, צריך אחד גדול בשביל השיעורים, אתם רואים אנשים עומדים, אפילו גם זה לא מספיק, אז מה שעשו, פתחו את זה ועשו בית כנסת אחד גדול. אז הרב שלמה מוסיוף כשהגיע, יש עוד סיפורים שלך חמושה, אנחנו נספר את זה פעם הבאה. אז כשהגיע לפה הרב שלמה מוסיוף, מה עשה? ראה שיש פה, בוא נגאל אדמות, חזר לבוחרה, והיה לוקח מהם כסף וקונה להם בתי כנסת פה על שמם. תראו כל הבתי בכנסת, מוסיוף, צופיוף, איסחרוף, אהרונוף, מאירוף, הכל אוף, אוף טוב, הכל טוב. הכל אוף. למה הבוחרים החליטו, כשהם עשו עלייה, הם החליטו כדי לא להתערבב עם הגויים, כל המשפחות שלהם הסתיימו באוף. או אוף, או אוב. יש גם אוף ויש גם אוף, שלמה אוף, מאיר אוף, יש הרבה, הכל אוף, בקיצור, נזיר אוף גם, יש הכל בקיצור. אז עכשיו, אז הוא קנה את זה, אז הרב אפרים כהן, היו יושבים לומדים בשושנים לדוד, זה לשם שינוי, לא בוחרי בנה, אלא זה דווקא עיראקי בנה. היו תלמיד הבן איש חי ודודו רבי דוד, הלכו ובנו את הישיבה הזאת לדיינים מומחים, כדי שיעשו את הישיבה הזאת שם. נכנסו לרב סלמן מוצפי, אמרו להם, מה מביא אתכם לפה? אשקסאו, יש לונק, אני אכין לכם משהו לשתות? אמרו לו, לא, עכשיו שתינו. אמר, אקו צ'אי? אמרו לו, צ'אי? כן, תכין צ'אי, למה לא? עם זה, קינמון וזה, עשה להם צ'אי טוב. לא כמו התי שיש בבתי כנסת פה. הטיונים פה זה עוד משנת תות הנחמון מלך מצרים, רק מוסיפים מים. חדש יפה? עשיתם חנוכה? הכל לכתחילה, טוב מאוד. אז בקיצור, הביאו ככה את הזה, עשה להם צ'אי, אמר להם, מה מביא אתכם אליי? אמרו, לא, רבנו, מה מביא אותנו אליך? אנחנו בצער גדול. אמר להם, השם ישמור, איזה צער? אמרו, לא, אנחנו רוצים להוציא את הספר של אבא שלנו, על עץ חיים. אנחנו לא יודעים כמה דברים נקראו, ואתה היית לומד אותו, ויודע את כל הלך מחשבה שלו, ומכיר את כל החכמים של אותו הדור, תגיד לנו מה צריך להשלים. אמר להם, אני אשב ככה, אתם תקראו לי. התחילו לקרוא לו, נעצרו. אמר להם, נראה לי שצריך להיות כתוב פה, שזה עולה לבינה, והבינה עולה לחוכמה, וכך וכך השלים להם. אמרו לו, טוב, נכתוב, כתבו בעיפרון. המשיכו, המשיכו, נתקע. אמר לו, נראה לי שפה צריך להגיד שאק, האורות שלו יוצאים מהאוזניים של ככה וככה, כתבו בעיפרון, ככה השלים להם איזה 20-30 אחדים, כמה דפים. אמר להם, באו לצאת, אמר להם, לא, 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 בואו לפה חכם מרדכי, חכם נעים, בואו לפה. אמרו לו, מה? אמר, אני לא מסכים שתפרסמו את זה בתחת השם שלי. אמרו לו, למה? אמר, חס ושלום, אני, חס ושלום, אם אני טעיתי, מה יהיה? אמרו לו, אז מה נעשה? אמר, לכו לקשיש רבי יהושע שרעבני, שהוא היה חברותה שלו, והוא היה לומד איתו, ודאי תבדקו אותי אם אני אמרתי כמו שצריך, למה אני לא לוקח על עצמי, למה אוי ואבוי אם אני טעיתי. אמר לו, נלך. נכנס רבי מרדכי לבד, הלך לרבי יהושע שרעבני.
הוא, מי שרואה את הפנים שלו בתמונות, הוא, זה תמונות של רבנים פעם, זה לא רבנים של היום, רבנים של היום כולם עם אותו כובע משעמם. ההוא היה להם כל אחד תרבוש משלו, ומראה פניים אחרות, ואורות אחרים, וזקן צורה אחרת, כל אחד אומבז שונה, היו יפים, היה להם, כל אחד היה לו את המקל שלו, היו נראים טוב. נכנס רבי מרדכי אליהו לקשיש רבי יהושע שרעבני. אמר לו, רבי מרדכי, מה שלומך, אשקסאווי, גם הוא עיראקי והוא עיראקי, אמרתי לכם כולם עיראקים. אשקסאווי, אשלונק. אמר לו, אבדלק, לא יודע עכשיו מה אני אעשה, יש לנו כל מיני קושיות. אמר לו, די, בוא תשב, נכין לך, אומר לו, צ'י, כן, תכין. הכין לו צ'י, אמר לו, מה? אומר לו, אני רוצה ככה לטעות על כמה דברים שלמדתי בעץ חיים. לא אמר לו שהספר חסר, לא אמר. אמר לו, תשב. והרב היה זקן רבי יהושע, ישב על קרים וקסתות. אני הכרתי עוד את הנכד שלו, רבי עזרא שרעבני. אני הייתי ממלא המקום שלו. במיאמי יש לו בית כנסת, היה רבי דוד שרעבני, הבן של רבי יהושע, ולרבי דוד היה בן רבי עזרא שרעבני. עד היום הוא נמצא במיאמי, יש לו בית כנסת דוד חי, על שם אבא שלו. הרב עובדיה כותב לו תשובות, הוא היה רב בקולומביה, כותב לו תשובות ביבי העומר. אז הוא ישב שם, הרב יהושע, אמר לו, תקרא. היה כבר זקן. והרב מרדכי התחיל לקרוא, לא אמר לו שחסר, איך שהוא קורא, נעצר הרב מרדכי, איפה שישנים רבי סלמן, הוא נעצר. אז רב יהושע אומר לו, למה נעצרת? תמשיך. ואז העיר עולה למעלה לנוקבה, שעולה לדוחה, שעולה, והוא קורא בדיוק מה שאמר סלמן מוצפי, בדיוק את אותם. אמר לו, כן, כן, זה בדיוק מה שבאתי לקרוא. ממשיך לקרוא ונעצר, כי עוד פעם צריך השלמה, והוא אומר לו, מה יש לך נעצרת? עכשיו כולה למעלה, אשר עולה ומקבל את... בדיוק מה שאמר רבי סלמן מוצפי, ככה היה משלים לו את הכל. תראה מה זה, איזה גדולי ישראל היו. אה? מה זה ענוק בעולה למעלה? השם ירחם עליך. כן, יש בזה צער גדול היה הסוף שלו. בכל מקרה, אז זה באמת העניין הזה שהיו גדולי עולם חכמים, אז כל אחד היה זוכה למעלה ונשגבה ונעלית כמו שלו. אחר כך כתוב, זו תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה. יש עונש קרת. עכשיו, הרב דבש לפי, עליו השלום רב חידה, בספר שלו מדבר קדמות מערכה למד, הוא כותב שמה שמי שהתחייב קרת, עצם הלוז שלו נרכבת בקבר והוא לא קם בתחיית המתים. תראו כמה זה חמור מי שיש לו קרת. עכשיו, מה זה קרת? בא על אשת אביו, אפילו שזה לא אמא שלו, אשת אביו, בא על אשת איש, בא על הנידה, שוכב עם בהמה, עובד עבודה זרה במעשה, מגדף, עושה סיאנס, מחלל שבת, אוכל ביום הכיפורים, אדם שעשה ביום הכיפורים איזה מלאכה, גם זה חייב קרת. כל זה, אכל חמץ בפסח, גם כן חייב קרת. כל הקרת האלה מביא את זה המשנה במסכת קריטיות פרק א', במשנה בקריטויות, אחרי זה הראשונים הוסיפו עוד, סך הכל 48 קריטויות. מי שיש לו את זה ולא תיקן, כותב הרב חידה ונפטר מהעולם עם קרת, אז עצם הלוז שלו גם כן נחרטת והוא לא קם בתחיית המתים. אז מה יעשה? מה יעשה? יעשה תיקון. הרמב"ן כותב בשער הגמול עוד קוף חף ב', כותב הרמב"ן, היה אחרון המקובלים, כמו שמעיד עליו המרחו בהקדמה לעץ חיים, שיש שתי סוגים של קרת. יש קרת לגוף, יש קרת לנפש. קרת לגוף, אם יש לו רוב זכויות, ופעם אחת תקף אותו יצרו ועשה אבון של קרת, אז מה, על זה הוא לא יקום בתחיית המתים? כל החיים שלו היה עבד השם. נתן צדקות, הצמיח ישועות אדון הנפלאות, ופעם אחת עבר על קרת במזיד. מה, הוא לא יקום בתחיית המתים? אומר הרמב"ן, ודאי יקום, אלא ימות למטה מגיל 50. כמו שלמדנו מועד קטן דף כפחת, איזו היא מיטת קרת, מתחת לגיל 50, שנאמר, אל תחריטו את שבט הקהתי, זאת עשו וחיו. שבט הקהתי, עד מתי היו עובדים בבית המקדש? עד גיל 50, אז אל תחריטו כתוב, אז עד גיל 50. מי שעבר גיל 50 יעשה מסיבה. מכאן אני רציתי להעביר היה בשו"ת מרכבות ארגמן שלי, חלק א' סימן י"ז ביורה דעה, שיש מצווה לעשות יום הולדת 50 גדול. לא יום הולדת 40, יום הולדת 40 אנשים נכנסים לדיכאונות, גיל העמידה וכל מיני קשקושים. יום הולדת 50 יש עניין לעשות מסיבה. יש, אומרים גיל 60, מחלוקת בבלי וירושלמי, הבבלי כותב, הירושלמי מביא במסכת
ביקורים דביו, גיל 50, הבבלי עולה גיל 60, יש בזה מחלוקת. בכל מקרה, יעשה בגיל 50 מסיבה, או בגיל 60 מסיבה. אבל אם לא עבר את זה ומת לפני, בר מינן יש מצב שיתחייב מיתת כרת. אלא אם כן יגזר עליו עוד בחיים חיותו לפני שנולד, שהוא ימות צעיר. רבנו ארי, הרמק, רבי נחמן מברסלב, האור החיים הקדוש, כולם מתו צעירים. כולם צעירים. הרמה על השולחן ערוך היה בן 33 כשנפטר. הרמה הגדול, זה שעושה הגאות על מרן לשולחן ערוך, בן 33 הוא נפטר. אז מה זה? רבי יחזקאל פאפו, הרבה גדולים נפטרו צעירים לימים. מה תגיד, התחייבו קראת? חס ושלום. אלה נגזר עליהם עוד מזמן חיותם, שזה הקצבה של החיים שלהם. אבל הרשעים או אנשים בינוניים שמתו לפני, קרוב לוודאי שזה היה קראת. בכל מקרה, הוא אומר יש קראת לנפש. מה זה קראת לנפש? שהוא נחרט מכל הטובות לעתיד לבוא. היינו, הוא לא יבוא לסעודת לוויתן, הוא לא נכנס לגן עדן, הוא לא יקום בתחיית המתים, הוא לא נכנס לעולם הבא, עולם הבא וגן עדן, שתי דברים שונים לחלוטין. הוא לא עולה להיצרר בצרור החיים, נחרט כמו בהמה לגמרי. והוא ידע שבשעת המיטה של הבן אדם סופרים לו תאבונות, אומרים לו כמה קראת הוא התחייב. התחייבת 7,810 לאווים שאין בהם עשה, ועוד 8,800 לאווים שיש בהם עשה, ועוד התחייבת 5,000 מיליון קריטויות, ועוד התחייבת, הכל סופרים לו בדיוק, לפני שהוא נפטר יוצא כרוזים, אומרים לו בדיוק כמה הוא חייב, כמה קריטויות הוא חייב. עכשיו, איך מתקנים את כל הסיפור הזה? מי רוצה את זה? איך מתקנים? רבי יוסף ג'טיליה עליו השלום, יש לו ספר שער המצוות, והוא כותב ברבי יוסף ג'טיליה בכללי המצוות שלו, הוא כותב על פי הגמרא במכות חף ג' עמוד א', הגמרא אומרת ונקלה אחיך לפניך, כיוון שנקלה אחיך קיבל מלכויות, נפטר מקרת. אז יש עניין כדי להיפטר מקרת לקבל מלכויות. עכשיו, אי אפשר לקבל מלכות, זה לא מה זה בדיחות האלה שעושים לך ערב יום הכיפורים, ההוא מוציא את החגורה שלו, בוא נעשה לך קרת. יש את כאלה. מה זה? אני ראיתי איזה אחד, נתן, לא ידע, מסכן, לא ידע, במיימי, אמר לו איזה חבר שלו, בוא תוציא לי את החגורה, תעשה, תוציא את החגורה, תעשה לי מלכויות. ההוא חוזר בתשובה, לא ידע מה הפשט. אמר לו, טוב, בוא נתן לו אחת, שלאק! הוא קפץ עד השמיים. איזה חגורה עם העיגולים היה שם על הגב שלו. העיגולים היה על הגב שלו. אז וואי וואי, איך הוא התעצבן. רצה לקחת את החגורה, אם לא החזקנו לו את החגורה, היה מחזיר לו. כנראה הגיע לו. כנראה אמרתי לו, אולי הגיע לך. הוא לא יכל לדבר, כי אני אמרתי את זה. אם מישהו אחר היה אומר לו. בכל מקרה, אז זה לא הדבר הזה, מלכויות שפותרים, אנחנו פוסקים שחייבי קריטות, כיוון שקיבלו קריטות, נפטרו מקריטותן. תקשיבו טוב, זה חשוב מאוד לכל אחד לדעת את זה. חייבי קריטות, כיוון שקיבלו את המלכות, נפטרו מקריטותן. לא צריך את כל התעניות וכל הסיגופים וכל העניינים. איך פותרים אותך מהקריטות? תקבל מלכות. אבל לא מכל אחד אפשר לקבל מלכות. אלא דווקא מבית דין סמוך. היינו, משה רבנו סמך את הידיים שלו על יהושע, יהושע סמך את הידיים שלו על הסקנים, ככה מדור ודור, מדור לדור, מי שסמוך ממשה רבנו ונותן לך מלכות, הוא פותר אותך מהקרת. עכשיו, איפה יודעים? אז הנה, עכשיו, בעוונות הרבים, בגלל שהיה כל כך הרבה צרות בדור, ועם ישראל, איך כותב הבית יוסף בהקדמה שלו, הורקנו מכלי לכלי וכמעט לא נותרנו, כמו תיקח מים, תוריד אותם לכלי אחר, קח עוד מים, תוריד אותם, קצת מים נשארים בכל כלי, בסוף לא נשאר הרבה מים, מכוס שלם נהיה חצי כוס. אז הורקנו מכלי לכלי ונאבדה סמיכה מישראל, אז לא ידעו מה לעשות. אז היה את הפולמוס הידוע לפני 500 שנה בצפת. בא הרב הגדול מהרי ברב, שהוא החליט שבגלל הגירוש היום מספרד, שאיזבלה המרשעת גמרה על האנשים שמה, ואנשים עבדו שמה עבודה זרה, והכריחו אותם לאכול ביום הכיפורים, וביום הכיפורים היו העוברים ועוברים השוטרים של איזבלה, ומסתכלים מי לא אוכל, אומרים לו תאכל, אם לא אתה יהודי. אז אכלו ביום הכיפורים, ואכלו חמץ בפסח, ובקיצור כולם התחייבו קריטויות,
עכשיו, מה נעשה? דור שלם יורד לגיהנם. מה נעשה? אז עכשיו יש בזה בעיה, ומערי ברב אמר, בוא נחדש את השמיכה, ניתן לאנשים מלכויות, ואין להם קראת. נציל אותם מרדת שחת. עכשיו, הם יכולים לחדש את השמיכה? יש בזה מחלוקת. הוא שמח על פסק הרמב״ם, והרמב״ם חידש דבר בלי מקורות. רמב״ם כותב, כיוון שרצו כל חכמי ישראל ביחד להתאגד, חכמי הדור, ולחדש את השמיכה, נראה לי, כך כותב הרמב״ם, שיש בכוחם. אז מה עשה מערי ברב? כדי להציל את כל האנוסים של ספרד, להציל אותם מהקריטויות שלהם, אמר בוא נחדש את השמיכה, אנחנו הכי חכמים בדור. גולת הכותרת, הבירה של התורה, לא הייתה ירושלים. ירושלים הייתה סגורה ומסוגרת, מלאה במגפות. הייתה בצפת. כל חכמי הדור נמצאים בצפת. הרדב"ז נמצא בצפת, שהיה גדול, גדול הדור באותה תקופה, מהרי"ת. כל הגדולים היו בצפת, נו. רבנו הארי, אמר חום, רבי רב ויטל, רבי שמואל ויטל, הבן של אמר חום. כולם היו שם, בקיצור. אמר, בוא נתאגד כולנו. נעשה כינוס של המועצת, וכל המועצת תתכנס, מועצת חכמי התורה, ונחדש את השמיכה. אז עשו את זה, וכולם נתנו את המילה שלהם על מערי ברב. מערי ברב לקח את הידיים שלו, קרא את הרמב״ם הזה, ואמר בכוח הרמב״ם הגדול שאנחנו מורידים את הנשמה שלו פה, שהוא ידע שאנחנו פוסקים כבתי, הולכים כמור. הידיים שלי יהיו הידיים של הרמב״ם, ועכשיו אנחנו סומכים את מרן הבית יוסף, וסמכו את מרן הבית יוסף להיות בית דין סמוך. אחר כך לקח את המבית, רבי משה בן יוסף טרני, סמך אותו. אחר כך הרב מערי קארו, רבי יוסף קארו, סמך את מערם אלשך. ומערם אלשך, רבי משה אלשך, סמך את המערכו. המערכו גם היה סמוך. בקיצור, כל הסמיכה הזאת היה כדי שהם יוכלו גם לדון דיני כנסות וגם לדון דיני מלכויות, להציל את כל האנשים מהכרת. ירושלמים לא הסכימו בכלל לסיפור הזה. ורוב המתנגדים הירושלמים, הראש היה המהרלבך. הוא היה ראש ירושלים. והוא אמר, סתם מה הם עושים שמה? שטויות, חס ושלום עושים שמה. חושבים שזה מועיל. והיה בינו לבין רבי יוסף קארו, מי שמכיר את המגיד מישרים, הרבה פעמים המרן כותב שהוא מתרגש לקראת השמיכה. משמע מרן גם אחז עם השמיכה הזאת, אם לא היה אוחז, לא היו סומכים אותו. והמלאך אומר לו, בגלל שהיית עבד השם, יסמכו אותך. איזה מעלה היה לו. ככה המלאך אומר לו במגיד מישרים. והמרן רבי יוסף קארו שלח מכתב למתנגד, המהרלבך, והמהרלבך כתב לו תשובה ארוכה למה זה לא תופס. ואין שום מקור לחידוש הזה של הרמב״ם. ואיך הוא כותב הדבר, אחד הנימוקים שלו, למה זה לא יעבוד? כי הרמב״ם כתב, תהיו איתי, כי הרמב״ם כתב שצריך את כל חכמי ישראל לכנס לחדר אחד שיסכימו על זה, ולא הזמנתם אותי. אז לא היה שם כל חכמי ישראל. ככה כותב המהרלבך. והיה גדול הענווה, ואף על פי כן לא הזמנתם אותי, לא היו כל חכמי ישראל. אשכנזי, אז מה? הספרדים אז יקבלו מלכויות והאשכנזים לא? אנחנו מקבלים מהם, חופשי מלכויות מהאשכנזים, אין בעיה. אבל בכל מקרה, זה כל הרעיון שם היה, בהזדמנות אולי אני אכנס יותר לפלפול בזה, לא במקום הזה, אבל על כל פנים לבדנו מכאן שלפי זה, אם היה קריטויות היום, אם היה מלכויות היום, שאת המלכויות היינו מקבלים מבית דין סמוך, היינו נפטרים מכל הקריטויות האלה שעברנו עליהם. היום אין לנו בית דין סמוך, אז מה נעשה? מה נעשה? נסמוך על מה שכתב רבנו הארי. רבנו הארי שער רוח הקודש עוד דף יוד. כותב שם מרחו, אומר, אגב נגיד חידוש, ככה הוא כותב, שמי שיתחייב קראת, יישאר לילה שלם ער, וילמד תורה, ויפטר מהקריטות שלו. ככה הוא כותב, לילה שלם ער. אם זאת אישה שהיא פטורה, או אדם שהוא חלש, לא מסוגל לילה שלם להישאר ער, מה יעשה? מה יעשה?
יעשה תענית 24 שעות, האמת 25 שעות, מהשקיעה של היום עד צאת הכוכבים של מחר. זה עונש קראת אחד מחפר לו. תענית יום הכיפורים, הוא חייב לעשות את זה. אם הוא לא יעשה את התיקונים האלה, או לילה שלם, ילמד תורה. איזה תורה ילמד? נהגו ללמוד תורה שהיא קשורה לעוון שהוא עבר. אכל חמץ ביום הכיפורים, אז יעשה לימוד תורה על הלכות... הלכה חמץ בפסח, אז יעשה הלכות של פסח בכל הלילה הזה. זה לא חובה, הוא לא כתב את זה, אבל זה נכון לעשות ככה. או יישאר כל הלילה ער ילמד, או שיעשה תרנית 25 שעות משקיעה של היום עד צאת כוכבים של מחר ויקבל את זה במנחה כמובן, או יקבל מלכות מבית דין סמוך. אין לנו בית דין סמוך. אז מה נעשה? נשאר לנו השתיים הראשונים. איך? רבי נתן שפירו בספר שלו מחברת הקודש כותב שליל שבועות מועיל בכפל כפליים לתקן קראת, רק בתנאי שלא נרדם באותו לילה. אבל אם הוא נרדם באותו לילה זה לא נקרא תיקון קראת ולא יחפר לו. ומה שכתב רבנו הארי שהוא מבטיח לו שהוא יסיים שנתו, הוא אומר זה לא מועיל לעניין אם הוא נרדם באותו לילה. אפילו נרדם ככה כמה דקות ואז התעורר, אין לו את ההבטחה של ישלים שנתו. וגם זה לא נקרא תיקון קראת. תיקון קראת זה ער כל הלילה. מה יעשה? ישתה קפה. כבודו יעשה פה לילה אחד, ולתקן אותך בלילה אחד זה נס גלוי. מי שצריך יבוא. אי אפשר לתקן פה אנשים בלילה אחד. יש פה אנשים צריכים תיקונים. מה, אני אגיד את האמת, יש אנשים צריכים תיקונים. אתה קדוש מעונה, משה. אתה יעדת על עצמך שאתה נשמה מתוקנת כבר, לא? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בכל מקרה רבותיי, זה לא סימפוזיון עכשיו. אז עכשיו זה מה שכתוב, זה מה שכתוב אצלנו בפרשה. היא העולה על מוקדה על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ואש של התורה, התורה אש, המזבח תוקד בו. במקום שאש של המזבח הוא יהיה זבוח, תוקד בו בלימוד תורה שלו. אז זה מעלה מאוד מאוד גדולה, מי שמסוגל לעשות ככה, תיקון קראת, זה דבר גדול. אחר כך מה כתוב שמה? ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. מה הרמז? הרמז. פשט את בגדיו. אדם בעולם הזה יש לו בשר, עור, גידים, על בשר אדם לא ייסח. אדם זה לא הגוף, אדם זה הנשמה. כשהוא נפטר, פשט את בגדיו, הוריד את הגוף שלו ולבש בגדים אחרים. זה הבגדים שהוא תפר לעצמו מהמצוות שלו, והוציאו את הדשן אל מחוץ למחנה. הגוף שהוא מדושן, מאוכל, משתייה, הוציאו את הדשן אל מחוץ למחנה. איפה זה? בית הקברות, אל מקום טהור. למה בית הקברות נקרא מקום טהור? שקליפה אין בבית הקברות. לא שולטת שם הסתרה אחרה. יצר הרע נכנע בבית הקברות. תזכיר לו יום המוות ויחנה, כמו שלמדנו ברכות ה' עמוד א', כמו שלמדנו שבת קופנון ב', קופנון ג' עמוד א'. ולכן הזדרז אדם להכין לעצמו, להכין לעצמו צידה לדרך, ואז ממלא יפשוט הבגדים האלה הגשמיים, ואחר כך ילבש בגדים רוחניים. אחר כך אמר מצות תאכל במקום קדוש. מה זה מצות צריך לאכול במקום קדוש? למה מקום קדוש? פה של אדם הוא אוכל את המצות. שהפה שלו יאכל שיהיה קדוש. לא ידבר דברים בטלים ואחר כך יאכל מצה. לא ידבר, אני מכיר אנשים חסידים ואנשי מעשה ליל הסדר, עשו תעני דיבור. לא היו בכלל מדברים בליל הסדר. למה? שהפה שלו, לפחות אותו לילה, שהפה שלו יהיה קדוש. מצות, מאיפה צריך לאכל? מקום קדוש. למה פסח? הפסח מניסיו ונפלאותיו של מקום. כמו שכותב הרמב״ם בלכות חמץ ומצה פרק ז' הלכה א', מצוות עשה של תורה, לספר מניסים ונפלאות שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא בליל ט' ו' בניסן. וככה הוא כותב גם בספר המצוות שלו, מצווה קופנון ז', כך מביא האגור סימן ת' י' ת', כך כותב הכל בו סימן נון. איזה מעלה יש בזה? תפתחו מרן שולחן ערוך סימן ת' פ' א', כותב מרן באורח חיים. שלא ירדם אלא ימשיך לספר בסיפור יציאת מצרים עד שתחטפנו שינה, שירדם מרוב הסיפור שהוא מספר ביציאת מצרים. אין מעלה גדולה. לכן אני אומר, מי שיכול להכין חידושים ופרפראות ומתוקים, תבוא עליו ברכה. ככה צריך לעשות לך תחילה. קח את האגדה שלך, מעכשיו יש לך שבוע, מעכשיו תתחיל לקחת את עיפרון, תכתוב על האגדה שלך חידושים. אין לך רעיונות לחידושים,
יש בחוץ את הספרים שלנו, מרכבות ארגמן על התורה. תפתחו פרשת שמות ועירה בו בשלח. ארבע פרשיות האלה, יש שם חידושים, פרפראות, סוכריות מתוקים על יציאת מצרים. קחו רעיונות, כתבו את זה בהגדה שלכם. או שאת הספר עצמו, תסמנו זה הביא, את זה אהבתי, את זה פחות אהבתי. את הספר עצמו, תפתח ותספר חידוש בליל הסדר, אפילו מתוך הספר. העיקר שתכינו את זה. לא רוצים מרכבות ארגמן, יש אין סוף. יש מעמלועז, יש אלקוט שמעוני, אלקוט ראובני, מדרש רבה. אבל המלל שם הוא כל כך הרבה, אין זמן בליל הסדר לקרוא כל כך הרבה. לכן צריך פרפראות, חידושים, סוכריות, ממתקים על פרשיות השבוע, כדי שיהיה לך מה להגיד. אז תיקחו את הספרים שאין לו, כדי שיהיה לו מה להגיד על פרשת שבוע, על הגדה של פסח. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא, כל ישראל יבחר חרבה להם, תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.